אבי אמבולנס ויסו. זה כמו בכדורגל. איזה כיף. הוא המכנסיים. הלכו המכנסיים, שיט. אבל על מה נפלת, פישקו? אני רציתי, הכובע נפל לי על הפנים בגלל המשקל של זה, רציתי להרים את הכובע. נראה לי שהמכשיר הזה עושה לך צרות. הזזתי את הכובע פשוט, רק רציתי להרים אותו קצת. מה זה עושה? זה מקריש? זה מחטא וגורם לקריש. אני בדיוק לקחתי עכשיו מדלל דם עכשיו, לקחתי. כן, בדיוק ממש בזמן, דווקא היה בסדר גמור, אני פשוט לא יודע מה היה שם, שאני פתאום הגיע לזה אבן או משהו. שיט. על העץ אולי או מה? סריטה ככה. לא מרגיש את זה. אבל זה לא זורם יותר. מתייבש פה רוח עכשיו. נראה לי שיש לי אפילו שם איזה תחבושת בפנים, נראה לי ככה זה... גם תחבושת. לא נורא, יאללה. כן. מה זה? בהפסקה, כן. לא בעיה. איפה? טיטה טיטה טם.
נראה לי. מי רוצה עוגה? בטח שמישהו רוצה עוגה. הנה, אני אתן לך, כי בגלל ששמתי קרם באמצע, הם התפרקו. קרם באמצע, זה שם המשחק. כן. למה? מה? אז מה? יותר מדי דואגת לך, אני אמרתי... ליליאן, לא בקור רם, ליליאן! משהו פה עובד לא טוב. יש לי 53%. שמרי על הטנג'י. טוב, נפל לי ככה, לא ראיתי כבר שום דבר בגלל הלב. הרמתי לכובע וכנראה לחצתי בטוב. לחצתי על הברקס, בירידה. הצילום, אני אקח כמה פעמים, אפשר עוגה? כמעט שמת חומר, כן? איזה חרא של כובע זה, אני לא מצליח לסדר אותו. זה לא פה היה. אל תגיד לי שפה הייתה תחרות. עכשיו כמה הם השתבנו לפה. כן, נכון. אנחנו באנו לשם, ברוך עבר אותך בפריש, אמרת לו, נראה אותך מכה בגד. נכון, אבל בני גבעת היה, פה. אשתך הייתה גם... נפלת או נתפסת במשהו? לא, זה מישהו ירה בי שם, בשטח אש הזה, שם. בוא'נה, עם דם. איפה אלונקה? אליקופטר שנזיק? פתאום, באיזה אחד מהמדרגות נפלה לי, הכובע נפל לי ככה, אבל שלא ראיתי שום דבר, אני מרים את היד, לא שיהיה יד אחת, וכנראה לא שמתי לב שאני גם לוחץ על הברקס. לחצתי על ברקס סתם, אני מפלטה על הצד, שום דבר. זה בגלל שאתה לא לובש את הקסדה נכון, אתה צריך ללחוץ פה אחורה, זה לא יפול לך קדימה. זהו, שהיא, לא יודע, לא, יש פה גלגלת, לא מה איך זה באמת. מישהו רוצה לאכול זה... אתה לא משחק עם זה? לא זה. חייב לעזור. לא, זה לא זה, בגלל המשקל של המשקל. תיגע פה רגע, יש פה עצם כזו, עצם, שאם אתה מחזק וזה נמצא מתחת העצם הזו, אז זה לא עף קדימה. אני חושב, צריך להוריד את זה ככה כאילו? אז איך אתה מחזק את זה? היא גלגלת. גלגלת פה. אני יכול לעשות עכשיו... אתה מושך לי שערות. עכשיו זה לא יפול קדימה. נכון? משכת לי שערות. נכון? מה? עכשיו זה לא יתגלגל קדימה. הבעיה, מה הבעיה? אתה לא יכול לעשות כל פעם את התרגיל הזה כשאתה מוריד את הכובע. לא, אתה לא צריך להוריד את הכובע, אתה מוריד אותו ככה, אתה מוריד את הכובע, אתה לא צריך לפתור גלגלים. לא, אני מוריד את הכובע כשאני רוצה להכין את המצלמה. אני עושה זום, אני לא סתם... תשחק עם המצלמה, עם הכיוונות של המצלמה. כיוון של המצלמה, צריך להוריד אותה בשביל זה. כי אם אני יכול להשתמש בווי-פיי, ואז תוך חצי שעה נגמר לי הבטריה. אני שם את זה יותר נמוך. אני נמצא איזושהי שיטה להשיג את זה פה. פה. אתה יודע שאמרת לך קסדה נכנסה לענף. קסדה לא כזה לא. אני מבין. זה קרה לי פעם בלי המצלמה, קרה לי שבאתי מתחת, לא שמתי לב, היה ענף. זה עצר אותך, או שלא? הרגשתי שהקסדה חוטפת מכה, אני לא מקנא במי שחוטף את זה בראש. ממש, בום, והיא לא זזה, אבל אתה שמעת צליל חזק מאוד. זה אסור להוריד קסדה בשום מקום. לא, זה בכלל, אני גם רוצה את המצלמה, זה לא פתרון טוב, הוא גם מצלם מגובה לא סביר, כאילו. ראית אבל את המתקנים החדשים שאחרי זה שמים למצלמה. מתקנים מעולים. כן, זהו, אני מחפש כזה. אני כבר היו לי עשרות שזרקתי אותם כל פעם, הם יוצאים מכלל שימוש, הם בסוף לא מחזיקים לך,
כל הקפיץ הזה משתחק. אתה יודע מה יש לך? אני קניתי אתמול בלילה, ראיתי, איזו חברה שלחה לי איזה אתר שמייצר איזשהו סיליקון שמתייבש אחרי 24 שעות. הוא לא מתייבש, הוא ניסה גמיש, אבל הוא לא מתייבש, אבל הוא מדביק בכוח אדיר. את האייפון. משטח. אפשר יש לי את זה. לתקן עם זה כל מיני דברים. כן? לא, יש לי משטח סיליקון שאתה זורק אותו על הדשבורד, ככה. לא, זה חומש, אתה ממולל אותו, זה כמו... ומה הוא... אתה ממולל אותו, אתה שם אותו איפה שאתה צריך. הוא לאיתום או מה? הוא גם רותם, אבל הוא מדביק. הוא כוח הדבקה אדיר. אז אני הזמנתי זה סיליקונים שהם משתמשים בזה להדבקה של העריכים, באמבטיה וכל זה סטוריסטימות האלה. הוא גם צבעוני, הם מוכרים את זה יפה. הבנתי. הם מראים כל מיני שימושים לסיליקון הזה, של פיתור, של הדבקה, גם יש שם, שהוא מדביק את הקופסה, את האריזה של האייפון, הוא מדביק לסטם. הוא מדביק לסטם. נו, אבל אתה יכול לנתק את זה? לא, רק את האייפון, הוא משאיר, הקופסה נשארת. המגן הזה כאילו, המגן נשאר, אתה שם את האייפון. בריטי. תראה, לפעמים אתה צריך להדביק כל מיני דברים למשל, אצלי הכבל של הספידומטר הלך להיקרע מהספידומטר. הספידומטר, הכבל נכנס מאחורה, וראיתי שהוא מאוד רופף. אז שמתי, אתה יודע, יש כזה חומר של אפור, שיב את החומר אפור כזה, שהוא גם אותם. ומבין את החומר הזה שהוא עשוי כאילו, אתה חותך אותו, הוא עשוי משני חלקים. ואז אתה מערבב את שני החלקים. כן, כן. ואז הוא מתקשר כמו זה. כן, מכיר את זה. זה כנראה יותר ידידותי. זה חתיכת ממזר בן ממזר, זה הוא רותם חבל על הזמן. הוא נותן טמבונים. אבל אתה צריך לעשות את זה מהר, כי הוא לא נותן לך הרבה זמן להתעסק עם זה. מגידו, יותר הסיפור? מגידו צריכה להיות פה למטה באיזשהו... ממש לרגלינו. נוף מדהים כאן. רגע. מגידיש. רגע, תקלקל לי את הכיוון של הזה. לא, אתה מסלול נחיתה, אתה רואה הלבן הזה ממין? זה השכלניות. מגידו פה אחרי ההר הזה. לא, זה מלחת מגידו. מחפש את הכיוון. יאללה חבר'ה, אני רואה שאני רוצה קפה. בוא אנחנו נגד פרומו. זה היוגב. זה מדרכות. יאללה. חבר'ה, סודים, ביי. יש עוד 4 קילומטר למכוניות. 4 קילומטר? בקו ישר, בקו מגמת ירידה, כמו שאני יודע. בוא ניסע בקו אווירי, נו. איפה מגידו? איפה מגידו? חזי, איפה מגידו? זה? לא רואים? אתה רואה אותם? זה כן? מאחורי הגבעות האלה? זה יותר מ4 קילומטר, סלח לי. זה 4 קילומטר, קו אווירי. עכשיו אני שואל את עצמי, פישקו, אז איך אתה רוצה את זה ביוטיוב? תחת השם שלך? או מה? איזה אתה רוצה? אתה רוצה גם מה שעשינו בעבר? אז אני אתן לך את המילת חיפוש, אתה לא... אני אתן לך אתה זוכר בעל פה?
סינט בעובדת ומכתש רמון. אתה יודע מה, תעשה סינט, נראה מה יוצא. לא, סינט יביא לך... יש המון לא הייתי. לא, סינט יביא לך כל מה שמופיע בתוך סמך י"ב. תגיד להם שאנחנו זזים. אולי סינט באנגלית. לא, סינט בעובדת, עין בית דל. עבדת, בלי וו. אבל שם לא הייתי. בעבדת, אתה תראה אותנו. את זה, מה שיהיה היום, אני אשלח לכם את המילת חיפוש. בוואטסאפ, בסדר? אתה בוואטסאפ, נכון? אתה מקבל את ההודעות. ודאי. אז אתה תקבל את זה, ואתה נכנס ליוטיוב, עושה במילת חיפוש, אתה מקבל את זה. זה כמה קבצים. אתה בסדר? מה? אני קרא שם, לא משנה. הייתי במצב שהכובע הסתיר לי את זה, רציתי לתקן אותו, אז הוספתי יד אחת, היד השנייה שיחקה בזה, וירדתי משהו. שום דבר. מערערים פה על הכיוון. נכון, אני אכלתי רק 7. מאיר הוא בכיוון. עכשיו כן. שהוא עולה למעלה. לא לשנה. מי יכול לעמוד פה? אני בסוף.
שהוא עצר. למה? זהו? יאללה. איזה עליונת. קיבינימט. לעלות? כן, נו, יאללה, חוץ. עוד מישהו?
וואו. יש. מאיר. תגיד לו שאתה מחכה. רגע, אתה שם. טוסיק אחורה. זה לא כזה תלוי. שבוע שעבר היה מזרח.